תפנה לי פה, בבקשה. הלאה, לעבור. אחד אחד, לאט לאט. אוקיי. I have a show in America. Oh, I have a show, old show. מבינה? ספק את נולי, זה לא בעיה. תראה ברמית, ארוג עברה דאז על השני לראות ענה פה כביזה לדינת הים. קל. Did someone throw a bag in the garbage outside? הוא שאלה מישהו זרק תיק בפחקות. Did anyone throw a bag in the garbage outside? שאלה זה עוד פעם. למה? אתה שמת את התיק בפיצוצייה, נכון? תגדירי פיצוצייה. אני לא מבינה. מה? אתה לא חושב, אני לא מסתכל, אני רק כמו בוגר הרווארד. לא, אני רק עכשיו מבינה. בוגר הרווארד. איזה בוגר הרווארד. קצת מסלמות ויעלו עלינו תוך שנייה. יש די הרבה מסלמות, אני חייב להגיד. Did anyone throw a bag in the garbage outside? Outside? Maybe. You two, come with us now, please. So why did you throw away the bag? And I'm not that big. It's old. Old bed. It looks new. He didn't need it anymore. Then why did you bring it? כן, למה הפתעת באמת? מה, לא הספיק לך תיקי המשכים? לא, חשבתי שזה כאילו משהו כזה, לכם תיק, וזה, אז נו, אל תגידי את זה, שלא יצא לפגר. לא אומרים לפגר? כבר יצאת לפגר? מה להגיד לו? לא, תגידי שאתה תתקלט לשאול נתקלט. The zipper. Zipper. It's stuck. The zipper, it's kaput. תיקן את זה. Thank you. Thank you. אם אתה קשור אולי המורב? טוב, נו, מה הם רוצים? תגיד להם את האמת, נו. מה לי כוח הלכת? מה אני עושה? אצלם? מה הם עושים? The thing is, my father is very lazy. טוב, נו, מה מסתכל עליי? זה בטוח לא פעם שאני עושה כל אליי. Yes, I'm sure it's not the first time that this happens. Actually, it is. אני חושב שזאת כאן הפעם הראשונה שמשהו כזה קורה. אני חושב שזה הבנתי. אוקיי. That's it. תודה, אמיר.